על מנת לפתוח ערוץ יוטיוב שלכם, אתם נכנסים לאפליקציית יוטיוב לאחר שאתם מזדהים במייל שלכם. אנחנו נכנסים להגדרות ומגיעים לערוץ יוטיוב שלך, יצירת ערוץ. נותנת שם, ולאחר מכן שיש לנו אישור, אנחנו לוחצים על יצירת ערוץ. מחכים כמה שניות, ונפתח לנו ערוץ עם השם שלנו שנתנו לו בהתחלה. אפשר לראות שזה הערוץ שלנו, אפשר לשתף אותו, כתוב מתי הוא נפתח וכל המידע. אנחנו